אני ארז, שואלים אותי מה זה המילים האלו, אז השם של האיגנייט הזה בעברית זה ציטוטים ואמרות שפר שכדאי שכולכם תכירו. זה אני על הבמה ברוורסים 2016, לפני שנתיים. אני דיברתי על חוק קונווי, וספרתי חוץ ממני עוד 9 מרצים אחרים שהזכירו את החוק הזה. זה לא מפתיע, חוק קונווי הוא חוק מוכר שמשפיע עלינו רבות היום. הוא קובע שארכיטקטורה של תוכנה תושפע הרבה מהמבנה הארגוני של החברה שמייצרת אותה, זהו מלווין קונווי. לא הרבה יודעים, אבל כשהוא הוציא את החוק הזה, לא כל כך תפס, לא רצו לפרסם את המאמר שבו הוא פרסם אותו. אמרו שהתזה הזאת לא הוכחה בצורה מדעית. הראשון שכן הכיר בחשיבות של החוק הזה ובעצם הביא לפרסומו, זה פרד ברוקס. הוא פרסם את זה בספר שלו, מיתיקל מנמנס, ושם הוא נתן לזה את השם, חוק קונווי, כמו שאנחנו מכירים אותו היום. אותו פרד ברוקס קבע גם כמה חוקים משל עצמו, וחוק ברוקס המפורסם אומר שלהוסיף אנשים לפרויקט תוכנה שמתאחר רק יגרום לו להתעכב עוד יותר. החלק המעניין במשפטים כמו חוק ברוקס ואותו חוק קונווי, הוא שהם מביאים איזושהי תובנה בדרך כלל מורכבת יחסית, ומתמצתים אותה למשפט מאוד מאוד תמציתי, ממש קפסולה של ידע כמו הוכחה במתמטיקה או איזשהו משפט מפורסם. זה מעניין וחשוב, כי שימוש במשפט כזה בזמן ובמקום הנכון, יגרמו לאנשים לחשוב שאתם נורא נורא חכמים. חוץ מזה, אתם גם תוכלו לבסס החלטות שלכם עליהם, להשתמש בהם בדיונים, בעד ונגד, ובאופן כללי, לפעול בצורה יותר חכמה ויותר טובה. אז בואו נסתכל על עוד כמה. יואל ספלוצקי, האיש הזה, הוא קבע את חוק האבסטרקציה הדולפת, The Leaky Abstraction Rule, הוא לא היה אינסטלטור, הוא זה שהמציא את Stack Overflow ואת Trello. כדאי להקשיב למה שהוא אומר, והוא בעצם מספר לנו למה מתכנת טוב תמיד ידע להבין איך ה-underlying infrastructure עובד, איך הדיסקים של הדאטאבייס עובדים, איך הזיכרון שלכם מנוהל, איך Network עובד למרות שהם עובדים עם REST Client, עם ORM Framework, ויש לכם garbage collector. הסיבה זה שכל הדברים האלה הם אבסטרקציות, והאבסטרקציה טובה ככל שלא תהיה, תמיד יהיה לה פינה שבה היא לא תצליח לייצג כמו שצריך את מה שמתחתיה. תגיעו לפינה הזאת, אם לא תדעו מה יש שם מתחת, אתם תיתקלו בבעיה ובתופעות לא צפויות. כשזה יקרה, אתם כנראה תחשפו לחוק ה-90-90. חוק ה-90-90 אומר ש-90% מהעבודה תיקח 90% מהזמן. 10% הנוספים ייקחו עוד 90% מהזמן. ואם אנחנו כבר בבדיחות של גיקים ואנג'ינירס, אז יש את חוק הופשטאטר, מיד יעלה. חוק הופשטאטר אומר שזה תמיד ייקח יותר זמן ממה שחשבתם, גם אם הבאתם בחשבון את חוק הופשטאטר. גבירותיי ורבותיי, זה חוק רקורסיבי. דבר נוסף שגורם לנו הרבה פעמים לשגות בהערכת הזמן של משהו, כמה זמן פיתוח תוכנה ייקח, זה אנטרופיה. אנטרופיה, חוסר הסדר ביקום, וכשמסתכלים על תוכנה, מדברים על חוסר הסדר בתוך המערכת שלנו, במערכות גדולות זה מאוד מאוד נפוץ. מני לימן הוא דוקטור בריטי שחקר בשנות ה-70 את הכוחות שפועלים על פיתוח תוכנה, והוא ניסח 8 כללים לאבולוציה של תוכנה. הכלל הראשון אומר, מערכת תוכנה שמשתמשים בה, תתעדכן, ייכנסו אליה עוד פיצ'רים. הכלל השני אומר, זה כשהדבר הזה יקרה, המערכת תפך להיות מסובכת יותר ויותר, אלא אם כן מישהו פועל אקטיבית נגד האנטרופיה הזאת. הבחור הזה, אנטרופי ווריור, הוא על שם חבר שלי שפעם אמר לי, התפקיד שלי פה בחברה זה לא ארכיטקט ולא סיניור אנג'יניר, אני אנטרופי ווריור. אני פה בשביל לדאוג שהאנטרופיה לא תגדל והארגון יוכל להמשיך לפתח פיצ'רים מהר. לא כל הדוגמאות הן רק מהעולם של מדעי המחשב, בואו נלך קצת לספרות, לא מפתיע שסופרים מייצרים כמה ציטוטים ששווה לדבר עליהם. נתחיל עם הראשון של מרק טוויין. מרק טוויין אמר ומסביר לנו בדרכו היפה שזה הרבה יותר קשה לייצר משהו קצר ומתומצת, מאשר פשוט להגיד את מה שיש לך על הראש. זה לקח חשוב למי שחושב להגיש איגנייט לרוורסים בשנה הבאה, הוא צדק. יש גם סופרים מזן קצת אחר, דאגלס אדמס אומר לנו, משתף אותנו בהתעלות הרוח של לעבוד יום שלם בשביל לעשות אוטומציה למשהו שאחרת היה לוקח לנו 10 שניות לעשות ידנית. אין ספק, הבחור הזה מבין לליבנו, ויש לו עוד כמה ציטוטים שכדאי לכם לקרוא, אני בטוח שאתם תבינו את הרפרנסים. אוקאמס רייזר בכלל מגיע מעולם הפילוסופיה, זה מתודולוגיה שעוזרת לנו לבחור בין היפותזות שונות שמסבירות או פותרות את אותה בעיה. בגדול הוא אומר שהפתרון הפשוט יותר, בהינתן שכל שאר הדברים שווים, עדיף. מי שקרוי על שמו החוק זה וויליאם אוף אוקאם, נזיר שחי במאה ה-14, כבר אז הוא הבין את זה, ובמקרה שלנו ההיפותזה יכולה להיות דיזיין, והבעיה היא, הבעיה העסקית שאותה אתה מנסה לפתור. הפתרון הפשוט יותר שפותר את הבעיה, עדיף. אני חושב שתשתמשו בזה.
לפעמים אני חושב שקונווי וברוקס וכל החבר'ה שדיברתי עליהם מזכירים לי את החבר'ה האלה מהחבובות. הם יושבים שם על המרפסת כבר עשרות שנים, צוחקים עלינו ואומרים, אבל אמרנו לכם. אז אולי כדאי שנפסיק לחשוב שאנחנו יודעים הכל, תעזוב רגע קצת AI ומיקרו סרוויסס ונקשיב להם. תודה.